עמית היקר שכאן הוא איש המדיה של שקוף. בכל הסדנאות, בכל השיעורים, בכל ההרצאות אתם תראו אותו עם המצלמה, עם 4 מצלמות, נכון? מזגזג על 4 מצלמות בהופעות ובסדנאות, עורך את החומר, מגיש לכם את הקליפים ביוטיוב, בפייסבוק, בוואטסאפ, איפה שאתם רוצים. היום לכבוד פורים אנחנו החלטנו לעשות ולהפוך את עמית למרואיין, לעוד אחד מהחבר'ה של שקוף, כן, עוד אחד מהחבר'ה של שקוף, שאנחנו שואלים אותו שאלות ומצפים ממנו שיענה לנו עליהם בכנות. בתוך חובה. אפילו שפורים אני לא יודע לשחק את זה. אנחנו רוצים קצת להכיר את עמית ובעצם את האנשים שמאחורי שקוף, את האנשים שמאחורי המערכת. אולי זה יהיה התחלה לאיזושהי סדרה שאנחנו נעשה בהמשך ביחד, אני יש לי דיבור רציני עם עמית על זה, אבל סבבה. עמית, היי. אוקיי, יואל. מה העניינים? סבבה. יותר נעים ללחוץ את היד בחדר. כן. עכשיו בחוץ, קר, שלג, נו. האמת, אני חייב לשאול אותך משהו, אני איתך פה כמה ימים כבר, אני רואה אותך כל הזמן. אתה נמצא באולם של הסדנה, אנשים מדברים, נפתחים, אנשים עוברים תהליכים, גברים בוכים בלילה, אבל באמת, איך אתה מרגיש עם זה? זאת אומרת, אני מבין שאתה שקוע בעבודה שלך ואתה מסדר את המצלמות וזה, אתה רואה כל היום אנשים נשברים לך מול העיניים, עוברים תהליכים. אני עסוק בכל כך הרבה דברים טכניים בתכלס, כאילו גם מסאונד שלא יוצא שהסאונד לא יוצא לדיסטורשן, שהפריים יישב נקי, שראשים לא יחתכו, שאנשים לא יחשפו, שומר על צנעת הפרט, כאילו, אני חושב על הרבה דברים. אז יש הרבה פעמים שאני באמת שומע שיחה מלאה או חצי שיחות, אבל אני משתדל כל הזמן להיות כאילו כמו זבוב על הקיר, אתה יודע, כדי לא לשבור את האווירה, אתה יודע, כי בסך הכל אנשים משלמים לסדנה ורוצים לקבל טיפול. כן, בעצם אתה אומר, אני נשאר מחוץ לכל הזמן. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאתה מקצועי. אנחנו יודעים שאתה מקצועי, אתה אחד הטובים שיש. אבל קשה לי להבין את זה, כן, קשה לי להבין איך זה שאתה רואה אנשים מבוגרים, אנשים רציניים, שנמצאים בסדנה ופתאום צועקים ומשתוללים ומה? זה לא נוגע בך? ברור שזה נוגע, אבל לא היה לי... אני אף פעם לא ראיתי, כאילו גם מהפעמים הראשונות, בגלל שיש לי 2 אחים חרדים, ואתה יודע, וזה תמיד סביבי, אני לא רואה את האנשים, וגם כאילו מאיפה שאני בא, אתה יודע, אם אמרתי לך על חבר'ה של הרלי דיווידסון של גושים, אור ושערות ושרשרות, שיער אור ושטויות כאלה, זה הכל תפאורה בתכלס, וזה לא משנה, כאילו מהרעיון תומכים הראשון שנכנסתי לכל התומכים לתוך הפנים, זה חיוך של טננבאום, ילד, כולם ילדים, מי לא ילד, כולם ילדים, כאילו אתה נכנס לבן אדם לתוך הפנים זה זאת, אני לא רואה את הזקן, אני לא רואה את הזה, יכול להיות שתקרין לאנשים שהם קצת יותר רחוקים, אז הם יגידו, דוס. כן, אז אתה בעצם אומר, בגלל שאני מכיר את כולם ואני יודע שאנחנו בעצם נפשות של ילדים, אז אני מצליח להתעלם מהכל, זה לא עושה לי כזה וואי מה קורה פה, כי אני בעצם יודע שכולנו ילדים. אז זה לא כזה מרגש אותי? לא, אני פשוט... אם אני מצליח כאילו להקשיב לשיחה מלאה ואני שומע כאב של מישהו אחר, ברור שכואב לי לשמוע ואני מת להתפרץ מלא פעמים, כאילו, במיוחד פה שהייתי באומן ואני שומע את כל ההרצאות, אז מה אתה באמת להתפרץ? להתפרץ, להגיד לו, אחי, אתה נראה טוב, אתה בסדר, אתה אהוב, למה אתם מרגישים ככה? כאילו, בתכלס, כאילו, אז מה, כל היום אתה כאילו בהצגות ובאת עד לפה כדי שיגידו לך שאתה הדברים האלה? כן, קרה לך פעם שהזדהית עם מישהו, ששמעת שיחה של מישהו ואמרת, וואו, גם לי היה את זה. לא היה לי משהו ספציפי, אבל הרבה דברים אולי לגבי זוגיות, כאילו אני מקשיב, בגלל כאילו המקום שאני נמצא בו. כשאנשים מעלים מצוקות של זוגיות ודברים כאלה, שם אתה מתחבר לפעמים? כן, יש הרבה דברים שזה.
אני חושב שאיך קוראים לזה, כאילו זה לא סוד שאני לא בא מהעולם התורני, למרות שזה כל הזמן לידי. גדלתי, אמרתי לך, ברעננה, שזה גם עיר שהיא חצי חצי, חצי אני מסקסים דתיים, וחצי והעיר סגורה בשישי שבת. עם כל הדברים שגידי אומר, בתכלס אני מסכים איתם, כאילו אחד אחד, הוא פשוט, אני חושב בדיוק כמוהו, בהרבה דברים. אני, המון דברים, רק, כן, בתכלס נראה לי גם שאתה יודע, גם הרקע הדתי שלנו פחות, מה זה, אותו דבר, חצי טריפולטאי, חצי אשכנזי, אבל בסופו של דבר אתה יודע. כאילו ברקע, הוא חוזר בתשובה בכל מה שהוא עושה, והוא מוזיקאי ואני מוזיקאי, נראה לי שאיפשהו. וואו, אז אתה אומר, כאילו באמת, החשיבה היא אותו דבר, אבל זה מעולם תורני, אבל חושבים אותו דבר, ובתכלס בשוקוף אני חושב שאמרתי לכם, פשוט זה עולם כאילו אתה, שמחבר את העולם התורני לנפש. אז בעצם אתה אומר, אם אנחנו מתעלמים לרגע מהחלק התורני שבזה, יש לי גם מה לתת לאנשים, זאת אומרת, אתה תוכל לתת לאנשים מאיזושהי הדרכה, איזשהו כיוון, כמו שגידי עושה. אני חושב בתור חבר, אני יכול להתחבר בקלות, אבל אני לא אקח על זה כסף. אני חבר, יש לי שם מחייב וזהו, כאילו, אין מה לעשות. תגיד רגע, עמית, אתה עם שקוף כבר הרבה זמן. אתה מרגיש שהשתנית? השתנה בך משהו? קח את עמית שלפני תחילת העבודה עם שקוף, ואת עמית של היום שכבר הרבה זמן איתנו. משהו השתנה שם? אמרו תמיד שאני יודע להקשיב, וכן, כאילו אני אוהב להקשיב לאנשים. אתה אומר בעצם, השתנה בך משהו במהלך העבודה עם שקוף. החוויה שלך כבן אדם היא קצת שונה. יותר שקול, כאילו, יותר שקול, יותר חושב, יותר שם את עצמי בצד השני, כאילו. יפה. אתה כל היום מסתובב עם האנשים של הסדנה, תומכים, מתמחים, חדשים וותיקים, אתה שומע אותם כל הזמן, מדברים על המצוקות שלהם. אנשים לפעמים אומרים, וואי, אני כל כך חלש, אני זקוק לעזרה, אני צריך שיאהבו אותי. ואחרי שעה או שעתיים נגמרת הסדנה ואתה פוגש אותו בחוץ, שותה קפה, מנהל חיים. אתה אפילו מסתובב איתו, בוא, אני אספר לך כאילו מה גרם לי לשאול אותך את השאלה הזאת. אתה היית איתנו בסדנאות עכשיו. שמעת את כולנו מדברים, ורובנו אמרנו לא טוב לנו, אנחנו לא מרגישים מספיק טובים. ומקודם הלכת איתנו לטייל בפארק, והיה אחלה. היה כיף איתך. היית ממש חבר אמיתי. אז השאלה שלי בעצם כזאת, אתה שומע בן אדם בסדנה, שיש לו חולשה, שיש לו מצוקה. זה לא משפיע עליך אחרי זה שאתה הולך איתו לטייל, או שאתה מדבר איתו, שום דבר לא גורם לך לשנות את ההסתכלות על הבן אדם? ממש לא. אין קשר אם לבן אדם יש מצוקה, לכל אחד יש מצוקה, יש לך יום שאתה קם ככה, יש יום שאתה קם ככה, כל אחד עם העניינים שלו, כאילו, כואב לי לשמוע לכל אחד, ובמיוחד שזה דברים, במיוחד אם זה מראה חיצוני ושטויות כאלה, כאילו, אבל אתה יודע, כאילו, אין חדש תחת השמש, לכולם יש את אותם בעיות. וזהו, פשוט אם אני שומע דברים, ואחר כך אני שומע אותם עוד פעם ועוד פעם, במיוחד בחדר עריכה, אז ברור שקשה, לא נעים לי כאילו, אבל אני מרגיש כזה, כמו איזה אלוהים כאילו, בעצם כי אני בעצם נכנס לפנים. אני לא שופט, אני פשוט רואה הכל, אני נמצא כאילו בכל מקום, אני רואה ונכנס לאנשים לפנים, ואני יודע את הנקודות, כאילו, אני יכול להרגיש כאילו את האנרגיה של מי מחובר למי וכאלה דברים. כאילו ברמות כאלה. זה גם משהו שבא לך. שנכנס ממש לאנשים. כן, זה בא לך תוך כדי העבודה, למדת לזהות אנשים, להרגיש אותם יותר. כן, אבל תמיד אהבתי לקרוא שפת גוף. יש סיכוי עמית שנראה אותך עוד כמה שנים ככה יותר תורני? אין לי מושג, הכל פתוח. הכל פתוח. הכל פתוח, אבל כמו שגידי אומר, ואני גם אומר את זה, אני איש של שחור ולבן, ואני אומר את זה גם לכל דתי. אם אתה לא 100, אז אתה... כן. טוב, שאלה אחרונה לסיום, עמית, שאלה אחרונה לסיום. וקח את הזמן, תסביר את זה כמה שיותר ארוך, כי אני חייב להבין את זה. אתה יושב כל היום... זה מלחיץ אותך שאני, איך קוראים לזה? שאני מלחיץ אתכם, כאילו, שאני מסביב עם מצלמה וזה, אתם פחות נפתחים, כאילו?
כי אני משתדל להיות כאילו... אל תעשי את הדיון לאחר. לא משנה, נערוך את זה, אבל אני רוצה פשוט להבין, כי אני כל הזמן מנסה להיות כמו זבוב על אתה מאחורי הקלעים, כן. אני אישית די הרבה זמן בסדנאות, אני לא הרגשתי אף פעם שאתה מפריע לי. ממש לא. אבל בוא שנייה נחזור לשאלה האחרונה שלי. אתה כל היום יושב, גם בחדר עריכה, גם בסדנאות, אתה כל היום שומע את הדיבורים, אתה חי אותם, אתה עורך מהרצאה של שעה וחצי, קליפ של 3 דקות שמתמצת במדויק את התוכן של ההרצאה הזאת. אם זה קליפ או שאם זה שיעור? אוקיי, אז בוא נגיד רגע שיעור, כן? אתה מתמצת את השיעור להרבה פחות זמן, מה שאומר שאתה חייב להבין את המשמעות של החומר, אתה מבין על מה מדובר. ברור, אני שוחה בחומר. אתה שוחה בחומר. כבר סדנה תשיעית וכל פרויקט שמתחיל וכל שיעור שזה, ונפתח מסמך וורד שאני כותב ממש מתעמל, כאילו. גם בחומר התורני יותר, גם בחומר הנפשי, בכל הרבדים. למרות הכל אני אוהב לשמוע אני אוהב לשמוע מן הסתם בגלל שאני כבר בסדנה תשיעית, אז מה שיותר כבר מגרר זה לשמוע. שאתה שם? יש נשים, יש גברים, ויש גם את הסדנת ערב, אז כבר סילבוס של שקוף. אני יודע אותו, מבין? אני שומע את גידי כל הזמן בדאבל ספיד, מבין? כאילו ככה אני עורך אותו. כשאני עורך את גידי אני שומע אני כבר כל הדברים כאן, אבל זאת אומרת, אני מדמיין אותך יושב בחדר העריכה על המחשב, רואה את השיעור. אתה מוזמן לבוא לראות גם. אני אנצל את זה. אני אנצל את זה. יום ראשון. אתה רואה את השיעור, שומע את ההרצאה, עובר על הסרט של הסדנה או whatever, מה שזה לא יהיה, ואתה מתייחס למילים ולמה שעולה שמה כחומר עבודה טכני נטו. לא, זאת אומרת, כי אני אגיד לך מה. אני צריך להעביר את מה שנמצא שם ולדעת לשמור על צנעת הפרט ולא לחשוף פרטים. ומצד שני אנשים עוברים וחותכים את הפריים ולפעמים הצילום הוא ככה ולפעמים הצילום הוא ככה, וגם אם אני יוצא ואני נכנס אז זה ייכנס בהקשר, והרבה פעמים אני לא מסתכל על הוויז'ואל, אני מקשיב בכלל רק לסיפור, הוויז'ואל לא מעניין אותי. ולהיכנס בטרנוטציה הנכונה, ואז לעשות מיקס. אז מה בעצם מה שהכי חשוב זה שיהיה סיפור, אחר כך הוויז'ואל. קרה לך פעם שבאת לבן אדם אחרי הסדנה וזרקת לו איזה מילה? אמרת לו איזה משהו אישי? אף פעם לא. תמיד מקצועי, תמיד דיסטנס? לא, כאילו זה לא נראה לי, אתה יודע, כאילו בן אדם נחשף, דווקא שאני אבוא זה לא שייך בכלל, אבל אני אגיד לך משהו אחר, מה שאני כן שם לב, אבל זה באינטואיציה שלי שזה לא קשור לשום דבר, זה כאילו שנראה לי שאנשים נפתחים עליי באמת, ואמרתי את זה לערן, ואמרתי את זה, אני אומר את זה כל הזמן, זה שאיך קוראים לזה, שאני מספר את הסיפור כאילו, בגלל החזות שלי, שאני לא יודע, החזות שלי, כולה אני כיפה, כן, זה הדבר היחיד שזה. ומה שכיף בעבודה הזאת שאפשר לא להתגלח ולא אומרים לך כלום, אבל איזה יופי, חזק. באמת, ככה אתה, כל הזמן בשביל העבודות אתה צריך לבוא מגולח. אבל מה שבעצם כאילו כן יפה, זה בעצם שאנשים נפתחים אליך, אליי בכל אופן, שאני מספר על עצמי, ואז אנשים נפתחים. כן. יוצא לי תמיד, אם אתה רואה אותי בסיגריה, כאילו, במדרגות, גם כשאני במדרגות, הראש שלי כל הזמן עובד, זה לא משנה אם זה שם או לא משנה, או קליפ או כל מיני דברים, או פתאום אני חושב על איזה ויז'ואל, גם הטיסה לאומן, פתאום תביא, מדברים על טיסה ולרבנו ופה ושם וכתוביות וזה, אבל מה עם מטוס? אז בואו ניכנס לאתר של לופטהנזה, נחפש איזה מנוע סילון, נחפש איזה מטוס, וזה שזה יהיה יותר מורגש. אבל כל הרעיונות באים במדרגות, ושם אני פוגש את האנשים, ושם אני מדבר איתם. מה אתה חושב על המקום שלך שחסר לשקוף כדי באמת לפרוץ הרבה יותר? אז מדברים על זה של לעשות שקוף, שיצא החוצה, סדנאות החוצה, אבל אני מבחינתי רואה, אתה יודע, לעשות הרבה ויז'ואל, הרבה רעיונות, הרבה קליפים, וכל הזמן לפמפם את זה, אתה יודע, כל הזמן, מבחינתי, אבל אולי זה לא שייך, אני לא יודע, כאילו, איך שנכנסים, שתמיד יהיה קליפים, שתמיד יהיה את הלוגו, שתמיד יהיה איזה משפט מפתח שמישהו דיבר. יפה. עמית, אני חייב לנסות משהו. אני רוצה לראות, אמרת שכיפה זה הדבר היחיד שמשנה, אני רוצה לראות איך זה.
תראה שנייה? זה? לא, שימי יפה ככה מקדימה, שלא זה. וואו, חתיך, עמית. עמית, אתה נשאר עם זה, עזוב. אני לא מבין למה אתה לא... עזוב, אתה נשאר עם זה, זה נותן לך לוק. לא, יותר מקדימה, ככה, כן. יפה. מביא לך לוק. זה מוסיף לך ללוק, חבל. אתה מבין אחר כך מה לדבר איתך. חבל על הזמן. טוב חברים, זה היה עמית, כל הכבוד לו. מה? הרגע הכי מרגש מבחינתך בשבוע שאנחנו עושים אותו הערב. כיף לראות וגם ומה כיף? גורם קצת לקנא באנשים שמאמינים ב100% ושהגשימו חלום, וכיף לראות. איך הצלחת להוציא את זה? מה שנקרא. איך עשית את זה? איך שהיית בשירות? לא, זה ה100 שאני מדבר, זה ה100% שאני מדבר עליו. תגיד. הגשמת, אתה הגשמת. אתה אומר אני מקנא. תכלס. כן. מקנא בכל... חיובי, במקום חיובי, במקום טוב. כן, אני אגיד לך כזה דבר. אין בי קינה לאף בן אדם. בקטע חומרי, אתה יודע. כן. או בקטע זוגי, ואני רואה כל כך הרבה אנשים גם במשפחה. לא מקנא באף אחד, באמת. אני לא מקנא, אני לא משקר. באמת. ואני אומר לך את זה באמת. אני לא משקר. כאילו, זה ערכים שגדלתי עליהם. תגיד, לא מקנא, לא משקר. תגיד, עמית, אתה מרגיש אהוב בקבוצה הזאת? מה זה הקבוצה הזאת? פה, עכשיו איתנו, פה. כן, בטח, מה? אין להם, ברגע שיש חברות, ברגע שיש קליק, זה קליק, זה לא משנה אם זה בקטע זוגי או בקטע חברי, אחי, זה לא... אתה מרגיש? אהוב? כן. נו, זהו. אז פה זה נגמר. אתה אומר את זה מכווץ קצת. נו, אתה רוצה אני אשאל לך כמו הבנאי. מה אתה רוצה לתת לאנשים שיראו את הסרט הזה? בתכלס, באמת מה אני רוצה לתת? אני רוצה לתת את הסרט דוקו, לא קליפ, את הסרט דוקו הכי טוב של הברסלבים, הלומן, אתה יודע, אמיתי, כאילו, הכי ניטרלי, לא מתיימר להיות לא שמאלני, לא אורתודוקסי ולא... ומי שיראה את הסרט הזה, מה יהיה לו? מה אתה רוצה? מה יהיה לו? הוא יראה את האמת. שמה האמת? מה האמת? האמת זה שבסופו של דבר, אם אנחנו בעולם תורני, בסופו של דבר, הכל טוב ויפה, אבל זה להביא את הבן אדם ומה הוא מרגיש, ואיך הוא נפתח ולמי הוא נפתח, זה לא משנה בעצם. כולנו אותו דבר. כל מי שבא. יפה, עכשיו תחזור אחריי. צריך אהבה. צריך אהבה, זה ייכנס בפס. צריך אהבה, בוא לפה. צריך אהבה, צריך אהבה, צריך אהבה, צריך אהבה, צריך אהבה, גם עמית, צריך אהבה, צריך אהבה. צריך אהבה, צריך אהבה, גם אני צריך אהבה, צריך אהבה. ועמית, שנותן פה את כל הלב, מצלם, משקיע, בעזרת השם. בעזרת השם, פעם הבאה, בנסיעה הבאה גם תיכנס לתוך המעגל, לא רק תצלם. בעזרת השם. מה שאני רואה פה זה אהבת חינם, פשוט נטו, כאילו, אתה יודע, יש לנו בסיס אחד משותף של כולנו, אני רואה אנשים מכל החצרות, אנשים שבאים עם יותר מחסומים, פחות מחסומים, אבל בסופו של דבר כולנו עשויים מאותו חומר, וכולנו בעצם מחפשים את אותו דבר, כל אחד מחפש אוזן קשבת שלו, כותל, אוזן קשבת, לשפוך אם זה האישה, או לא משנה, פשוט שיהיה למי להביע את הרגשות. זה מה שאני חושב שאנחנו עושים בשקוף, שחסר להרבה אנשים, במיוחד שבאים ממקומות יותר סגורים, כאילו.
אמרתי לה, אתה איתנו? הלו, באמא שלי אני יוצר הכל. בוא, תקשיב, לא תפריע לכם, אני יוצר שאני אמות? לא, אני רוצה שתקשיב. הולך לדברים גדולים. אני שמתי לב, אני אז מהצד. זרוק את הטלפון לצד, אני רוצה שתקשיב, אחי. קיבלת? סגור. זה עמית אחרי שנה בשקוף בהצבת גבולות ברורה וחד משמעית. אני היום, כל מי שאומר לי משהו והחלטתי פה באומן, כל אחד שאני רואה שהוא מתעצבן, אני אומר לו הולך להתגודל אותו ותקשור. כי אתה יודע, זה הסלנג החדש שלי. עמית, תגיד לנו משהו אישי. אישי? כן, לא משהו מהשכל שלך, משהו אישי. ירשמו 0321. הקום הזה לקראת פורים, אני אגיע בעזרת השם לארץ ואני אקנה 2 אקדחים ואני אקנה פיסטול.